סיפרו לך את השקר הכי גדול בעולם. אמרו לך שמה שמעכב בחיים זה הפחד מכישלון, הפחד לחטוף מכה, או הפחד ממה שיגידו עלייך אם תצאי. אבל אם תסתכל עמוק פנימה, אל הפינות הכי מושתקות בתוכך, אתה תגלה את האמת. אתה לא מפחד מהחולשה שלך, אתה מפחד פחד מוות מהעוצמה שלך. אתה מפחד לגלות עד כמה רחוק אתה יכול להגיע, עד כמה התדר שלך חזק, עד כמה הנוכחות שלך מסוגלת להרעיד את כל מה שמסביבך. במשך שנים למדנו להקטין את עצמנו. הנמכת את הווליום של הקול שלך, עצרת את התשוקות שלך, קיבית את העיניים שלך בכל פעם שהרגשת שאת מתחילה להציף את החדר. למדתם שכשאתם זורחים יותר מדי, אנשים מסביבכם מתחילים להרגיש לא בנוח. הם נבהלים, הם מתרחקים, או שהם מנסים לקצץ לכם את הכנפיים, כדי שתחזרו לגובה העיניים שלהם. וכדי לשמור על השקט, כדי להישאר חלק מהלהקה, עשיתם עסקת טיעון עם החיים. הסכמתם לפעול על חצי כוח. אתה קורא לזה צניעות, או זהירות, או נימוס, אבל בוא נקרא לזה בשם האמיתי של זה. זאת בריחה מהצל. הצל הוא לא רק החלקים האפלים, הכואבים, או השבורים בתוכנו. הצל הוא גם המקום שבו קברנו את הכוח הכי פראי שלנו. שם יושבים הלהט, המנהיגות, היצירתיות הלא מרוסנת, והיכולת לחתוך דרך כל מציאות ולשנות אותה. כי כדי להחזיק עוצמה כזאת גבוהה, אנחנו חייבים להיות מוכנים לשלם את המחיר. אתה חייב להיות מוכן להפסיק להסתתר. את צריכה להיות מוכנה להחזיק את הכל, להחזיק את העוצמה האמיתית שלך שאומרת שאין יותר תירוצים. ברגע שאתם מבינים למה אתם מסוגלים, אתם כבר לא יכולים להאשים את המערכת, או את ההורים, או את הסביבה, או את המזל. האחריות על התודעה שלכם עוברת ב100% אליכם, וזה בדיוק מה שמפחיד. הרבה יותר נוח להישאר קטן, ולספר לעצמכם סיפור על כמה שהחיים קשים, מאשר לעמוד בקו הראשון ולהחזיק את האור והאש שלכם מבלי להתנצל. אבל המחיר של להישאר קטן הוא מוות איטי של הנשמה. בכל פעם שאתה בולע את מה שיש לך להגיד, בכל פעם שאתה בולע רעיון מטורף רק כי הוא מפחיד אותך בתכלס, אתה בוגד בתדר שלך. הלחץ הפנימי הזה שאתה מרגיש, התחושה שמשהו עומד להתפוצץ מבפנים, זה לא קלקול. זה הכוח שלך שנחנק בתוך התבניות הקטנות שאתה לבשת עליו. אז הגיע הזמן לעשות אלכימיה לפחדים האלה. להפסיק לנסות להיות נגיש או קל לעיכול. להקטין את עצמי בשביל אנשים שלא מוכנים להרים את הראש. התפקיד שלך בעולם הוא לא להרגיע את הסביבה, אלא לחיות בעוצמה מלאה. אנשים חזקים לא מפחדים מעוצמה של אחרים. הם מקבלים ממנה השראה. ואלה שנבלים, אלה שנסגרים, הם פשוט מראים לך שאתה הגעת למקום הנכון. תסכים להיראות. תסכים ללכת עד הסוף, עם הרעיונות, עם האמת שלך, עם הנוכחות החסרת פשרות שלך. תפסיקו לבקש רשות לתפוס מקום בעולם. המקום הזה שייך לך ברגע שאתה מפסיק לברוח מהגודל של עצמך. אוריקה, זאת נקודת העל חזור. זה הרגע שבו אתם מביטים ישר אל תוך הצל העוצמתי שלכם, מחבקים אותו, ולא מפחדים יותר להפחיד את העולם עם האמת שלכם, עם הגודל שלכם. אז אם הגעתם עד כאן, אתם פעם ראשונה כאן, לכו לסרטוני הדגל כדי שתוכלו להבין מה אני עושה כאן, ואנחנו ניפגש בסרטונים הבאים.